ולא היה. והם כתבו שאני אבוא לשיר להם. אז לצערי אז זה לא הסתדר, ומאוד התרגשתי מה שכתבתם, לכן הזמנתי אותם לפה, להיות איתנו בזאת כדי שאני אשיר לכם את זה עכשיו. אתם רוצים לבוא לרקוד פה? ספיר וגילה, תנו להם המון כפיים. מה לכם? סלום כזה? בלי כסף. עד שהם ילדו. אז לפלוא את הפייסבוק, איזה כיף שיש, וככה צריכים להכיר, רואה איזה זוג מדהים אתם. איך לא הייתי בחתונה שלכם? והם באו מבת ים, ועכשיו הבשורה הכי מרגשת של הערב, חוץ מכן, זה שהיום, אחרי 8 שנים שלא הושמעתי בתחנה הזאת, השמיעו את אל החושר וגלגלצ. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, באיזשהו מקום אני כבר ויתרתי, יש כל כך הרבה שדרנים שגם נמצאים פה והם נותנים לי כל כך הרבה כוח ואהבה, אבל זה כיף שלא ויתרנו. והנה, אחרי 2 שנים שהשיר יצא ולא לא כל כך השמיע אותו, פתאום הוא קיבל תאוצה מזוגות כמוכם. וזה כיף גדול, אז השיר המקדש לכם באהבה, אתם תשאירו איתי את הפזמונים, אוקיי? בסדר? כן. זה קטע, זה קטע, שמו שאנחנו לבד.
אני אהיה לך אושר, אני אהיה